יש לנו ארבעה דוברים במושב הזה, ואנחנו נשתדל לעמוד בלוחות הזמנים. חלק מאיתנו יש להם כל מיני מחויביות במקומות אחרים. הנושא של רובוטיקה, אמרתי עליו גם כמה דברים בבוקר, אני לא רוצה לחזור עליהם, אבל הוא בין היתר מעניין לא רק בגלל שהוא מושך את הנוער, שדיברנו על זה כבר, ולא רק בגלל שהוא מועיל בסוף לחיים, וראיתם פה כמה היום דוגמאות של מה אפשר לעשות עם התחום הזה, אלא בין היתר גם בגלל שהוא מעלה כל מיני שאלות פילוסופיות נקרא להם, לגבי ההבדל בין אדם ובין מכונה, או בין מחשבים ובין רובוטים, או בין, כמו שהדובר הבא שאני תכף אציג אותו קרא לזה, בין מוח ביולוגי למוח, איך קראת לו? מוח אלקטרוני. עכשיו, כל אחד מאיתנו יש לו דעות בתחום הזה, ובדרך כלל זה מבוסס הרבה על אמונה, לפעמים גם על הכרת המקצוע. למשל, כל אחד מאיתנו שמתעסק במחשבים יודע שהמכונות האלה שקוראים להם מחשבים שמתפתחות בקצב מדהים, הן די טיפשות. זאת אומרת, למרות שהקצב הוא מדהים וכל שנה זה לא דומה למה שהיה לפני שנתיים, עדיין זה מסוג המכונות המאוד מוגבלות. קשה לנו לפעמים להשתחרר מהמגבלות האלה של ההיכרות המקצועית שלנו ולשאול האם זה חובה שזה יהיה ככה. זאת אומרת, האם לא יכולים להגיע יום אחד לרגע שבו המכונות האלה יהיו יותר חכמות מאיתנו? ואני לא רוצה להפוך את ההקדמה שלי למושב הזה לאיזה סוג של הרצאה, אני לא אעשה את זה. אני רק אסתפק לומר לכם את דעתי את השורה התחתונה, שלהוציא בעיה אחת שאני לא יודע עדיין איך להתגבר עליה, היא קשורה דווקא לבעיה מתחום המתמטיקה, להוציא בעיה אחת שאני לא יודע איך להתגבר עליה, אני לא רואה בעצם שום סיבה שתמנע מהמכונות האלה יום אחד להיות יותר אינטליגנטיות ממה שהאבולוציה יצרה פה במשך כמה מיליארדי שנה, שבסופה נמצא היצור הזה שאנחנו קוראים לו האדם. הדובר הראשון שלנו במושב הזה הוא ינקי מרגלית. הוא ייסד בזמנו, היה פאונדר של חברת אלאדין שאנחנו רובנו מכירים אותם. בזמן האחרון הוא עושה הרבה מאוד דברים בהתנדבות, בין היתר דבר שקרוב לליבי באופן אישי, זה יושב ראש של מה שאנחנו קוראים Space.il, יוזמה של צעירים, זה גם סוג של רובוט בסופו של דבר, חללית, זה סוג של מכונה שהיא צריכה לעבוד באופן אוטונומי, זה שיגרת, שמת אותה ומרגע זה ואילך היא אמורה לעשות את מה שהיא צריכה לעשות, סוג של יוזמה של צעירים בתחרות על פרס של גוגל, להנחית משהו על הירח שאמור לבצע כל מיני פעולות ובשביל לזכות בפרס הזה, אנחנו כבר מזמן שכחנו שיש פרס בקצה, לבנות את זה זה עולה פי כמה יותר מהפרס, אבל יש בזה את כל העניינים האחרים שדיברנו עליהם בבוקר, של חינוך, של משיכת הנוער, צעירים וכל הדברים למדע וכל הדברים הללו. אני אסתפק רק אם ככה בשני ציוני הדרך הללו. ינקי מרגלית, בבקשה. איציק, תודה רבה. ומכיוון שכבר סיכמת פחות או יותר את ההרצאה שלי, סיכום מצוין, אני חותם עליו. אני אצטט עוד משפט שלך, שהוא למעשה המוטו שמוביל אותנו בספייס.il. מאיציק למדתי שיש שלושה דברים שמביאים בני נוער למדע. רובוטים, אסטרונאוטים ודינוזאורים. לנו יש הכל חוץ מדינוזאורים, ואנחנו בהחלט רוצים להביא ילדים למדע. מדע, טכנולוגיה, יזמות. תראו, ההרצאה שלי היום היא הרצאה מטבע הדברים, איך נאמר, לא מדויקת. היא הרצאה שבאה אולי מאמונה, אולי מתפיסת עולם, אולי מפילוסופיה, והיא נועדה יותר מאשר לקבוע עובדות, היא נועדה לעורר מחשבות. המטרה שלי, שנצא מפה עם מחשבות על הדברים האלה, ואם אני אתרום לכם קצת לשיח של מחשבות על רובוטים, אני ארגיש שעשיתי את העבודה שלי. ואני רוצה בתור רובוט ביולוגי, זו הגדרה הכי טובה שאני יכול למצוא לעצמי, בתור רובוט ביולוגי לדבר על רובוטים אלקטרונים ועל החיבורים ביניהם ולאן הדברים האלה הולכים.
ואני אתחיל מהשאלה הסופית. What's the end game? באמת. מנוע סרבו כזה או אחר, ויז'ן כזה או אחר, AI כזה או אחר. לאן זה באמת הולך? תעשיית המחשבים והרובוטים היא תעשייה כל כך צעירה בהשוואה למין האנושי, לפיתוח של המין האנושי, עשרות שנים בודדות, אחרי בערך כ-4 ביליון שנים של אבולוציה, ואנחנו יותר מדי עוסקים, לדעתי, בנקודתי כרגע. והשאלה האמיתית היא, לאן זה הולך? לאן זה מוביל אותנו? בחשיבה של 5 שנים קדימה, 10 שנים קדימה ו-200 שנה קדימה. ועל זה אני מנסה לענות היום. ואני התחלתי למעשה ולתת את התשובה שאני פחות או יותר רואה אותה. אני רואה 2 רובוטים, אני רואה 2 פלטפורמות, אני רואה 2 מערכות הפעלה. מערכת הפעלה אחת שכתובה בביולוגיה, ב-DNA, בחומצות אמינו, ומערכת הפעלה שנייה שכתובה היום בביטים. אני חושב שמערכות ההפעלה האלה לא יישארו אוטונומיות, אני חושב שהם יתמזגו אחת בשנייה. כששואלים אותי מי ינצח בסוף, האם יום אחד הרובוטים ישתלטו לאנשים, אני חושב שזו שאלה לא נכונה. כי אני חושב שמה שעשינו עד היום, זה יש לנו פלטפורמה ביולוגית, יצרנו פלטפורמה אלקטרונית, והפלטפורמות האלה לטעמי הולכים פחות או יותר להתמזג וליצור משהו חדש, והשאלה לאן זה הולך. ואלה השאלות שאותי מטרידות כמעט ברמה היומיומית. האם רובוטים יכולים לחשוב? האם לרובוטים יש free will? האם רובוטים יום אחד יהיו יותר חכמים מאנשים? אבל אתם יודעים מה? כשאני שואל את השאלות האלה, אני מיד שואל את עצמי את השאלות ההגונות לדעתי. האם אנשים חושבים? האם אנשים יש להם רצון חופשי? ומכיוון שיש לי תשובות מסוימות לדברים האלה, ומכיוון שאני חושב שאנחנו פחות או יותר רובוטים, מכונות, משוכללות ומדהימות, אני רואה הוכחה למערכת מסוימת שמצליחה להגדיר את עצמה כחושבת, מצליחה להגדיר את עצמה עם רצון חופשי כזה או אחר, ולי, לתפיסת עולמי, באנד גיים, זה לא קו התפר בין אנשים. יש הרבה אנשים שאומרים לי, מחשבים אף פעם לא חושבים. הם כל כך, הם אף פעם לא חושבים. אני לא חושב שההבדל בין אנשים למחשבים זה שאלה חושבים ואלה לא חושבים. אני חושב שמחשבים חושבים באופן שונה, ואנשים חושבים באופן שונה. יש דברים שמחשבים חושבים בהם יותר טוב ממני, בהרבה תחומים. ויש, ההבדל בין אנשים למחשבים לטעמי, הוא שאלה חיים ואלה לא חיים. החיים זה המנגנון המעניין פה, והשאלה היא מה המנגנון החיים מביא לתוך התהליך הזה. אני אלך עם זה חצי שלב קדימה ואני אגיד שלתפיסת עולמי, לא יהיה פה השתלטות של פלטפורמה אחת על שנייה, יהיה פה שוב שילוב בין הפלטפורמות, אבל מקצת היכרות שלי של דברים מהסוג הזה, השילוב בין אנשים למחשבים יוביל לעוד תהליך קריטי, וזה תהליך של התמיינות של המין האנושי. הרבה מאיתנו חושבים שהטכנולוגיה תביא לאיזה מטמורפוזיס, לשינוי כל המין האנושי. יום אחד הטכנולוגיה תשנה אותנו להיות הומו ספיינס 2.0, תשנה אותנו להיות משהו חדש. אני חושב שאנחנו לא הולכים להשתנות באופן הבא. אנחנו הולכים להשתנות כמו שהשתננו ב-4 ביליון שנים האחרונות. אנחנו משתנים על ידי זה שקבוצות קטנות מבצעות ספסיישן, מתפצלות ומתפתחות למשהו חדש. ואם תשאלו אותי, אני חושב שאנחנו נראה, לא יודע אם זה שנים או עשרות שנים או מאות שנים, כל אחד עם האמונות שלו, התפצלות של המין האנושי, מבוססת על טכנולוגיה, משולבת בטכנולוגיה, ואנחנו ניצור פה מינים אנושיים שונים שהם לא קומפטבילים אחד מהשני. הגדרה למין ביולוגי זה קבוצה שלא מסוגלת או לא רוצה להתרבות עם קבוצה אחרת, עם קבוצות אחרות. ברגע שקבוצה, לצורך ההבחנה הזו דרך אגב, כלבים וזאבים מוגדרים כמינים נפרדים, למרות שהם מסוגלים להתרבות אחד עם השני, הם פשוט לא רוצים. ומכיוון שהם לא רוצים, הם מוגדרים כמין שונה. ואני חושב שאנחנו כרגע בשיח הזה על רובוטים ואנשים, במהירות שהדברים משתנים, כתוצאה מתהליכים של הנדסה גנטית וננוטכנולוגיה ואלקטרוניקה ובינה מלאכותית, אנחנו ניצור את נקודות הפיצול שבין מין אחד למין שני, ומעניין לאן זה ילך. תראו, השאלה הכי מעניינת אותי בתחום של רובוטים היא שאלה שכולנו שואלים את עצמנו כבר הרבה מאוד שנים, אתם מכירים אותה. מי פה מכיר את שאלת החדר הסיני? מעניין, כנס על רובוטיקה, ואני חושב שהיה יותר ראוי שמי שעוסק ברובוטיקה יכיר את שאלת החדר הסיני. זאת שאלת, זה הלב של כל השאלות ששאלתי עד עכשיו. החדר הסיני זה סיפור מאוד פשוט. האם אני יכול שמחשב יתרגם בין סינית לאנגלית, או בין אנגלית לסינית? בוודאי שמחשב יכול לתרגם בין סינית לאנגלית.
אם אני אבנה חדר שבו מצד אחד נכנסים סימנים בסינית, ומצד שני יוצאת השפה האנגלית, ואני בחדר הזה אשים מכונה שלוקחת סימן מוציאה סימן, סימן מוציאה סימן. אז אנחנו יודעים ששפה זה מורכב יותר וקשה לתרגם שפה מסימנים לסימנים, אבל בייסיקלי, בהכנסה של סימן, הוצאה של סימן, כמה כללים פשוטים, אני יכול לתרגם בין סינית לאנגלית. הרובוט תרגם בין סינית לאנגלית. השאלה המעניינת היא האם הרובוט הבין את מה שהוא עשה, האם הוא מבין סינית. האם רובוט שמתרגם בין סינית לאנגלית מבין סינית? וכולנו פה אומרים את התשובה מאוד מאוד ברורה, לא, הוא לא מבין סינית. כל מה שהוא ידע לעשות זה לראות סמל, להוציא סמל, לראות סמל, להוציא סמל. אני חושב שזאת השאלה המאוד מעניינת, והיא לוקחת אותי לשני כיוונים. האם אי פעם מכונות אלקטרוניות, מכונות רובוטיות, יפתחו הבנה עמוקה יותר? אבל עוד כיוון שהחדר הסיני זה לוקח אותי אליו, מכיוון שכבר הגדרתי את עצמי כרובוט ביולוגי, מה פירוש ההבנה שלי? כשאני אומר שאני מבין סינית, למה אני מתכוון? יש לי ילדה בת 3, היא שואלת אותי, אבא, למה לקחת סנדוויץ'? אני אומר לה, כי אני רעב. היא שואלת אותי, למה אתה רעב? אני אומר לה, כי אני צריך אנרגיה. למה אתה צריך אנרגיה? כי ככה החיים עובדים, צריכים אנרגיה בשביל לעשות פעולות. למה ככה החיים עובדים? ואני ככה קרוב לסיים את סוף ההבנה שלי. ככה קרוב. במה אני שונה מהחדר הסיני? האשליה שלי זה שאני מבין למה אני רעב ולמה אני אוכל. ואני יודע לנמק את זה ב3-4 רמות של הסבר כלפי מטה. אבל ככל שאני ארד יותר למטה, אני מגלה שאני לא מבין כלום. כי כשאני יורד, אני כאילו מבין, יש לי אשליה של הבנה. אני חדר סיני כמו הרובוט ההוא. אני יודע לרדת 4 רמות למטה. כשפיתחו את ווטסון, המחשב של IBM, שהוא מדהים בביצועים שלו, והוא אלוף העולם בג'פרדי, ומפגין סוג של הבנת שפה טבעית, בינה מלאכותית, או הוא נכנס תחת הכותרת של Cognitive Computing. פיתחו את ווטסון לעבוד במודל תכנותי אחר. במקום If Then Else, If Then Else, נפסיק לכתוב תוכנה ב-If Then Else, זה נורא קשה ומסובך. בוא נבנה תוכנה שעושה דבר כזה. ניתן לה כמה כלים בסיסיים לעבודה, נבקש ממנה לקרוא מאמרים בתחום מסוים, ואז שתענה על שאלות. Cognitive Computing, התוכנה תקרא מאמרים ותיתן לי תשובות. נתנו לה לעבוד, ומדעני IBM נפעמו פתאום לראות רובוט, מכונה, בינה מלאכותית, שקרא מאמרים בתחום מסוים, נשאלה שאלות, ונתנה תשובות שהם לא הבינו איך זה קרה. איך זה קרה שהם לא הבינו איך הוא הגיע לתוצאה הזאת. ואז בגרסה 2 של ווטסון, מה שהם עשו, הם החליטו, אנחנו חייבים להבין איך הוא הגיע למסקנות האלה, והכניסו איזשהו מודול פנימי, שעכשיו שהוא נותן תשובה, שיסביר איך הוא הגיע לזה. שיסביר לנו למה הוא חושב שהתשובה היא כזאת או אחרת. זה שוב איזשהו סוג שהתייחסות לבעיה הסינית, לחדר הסיני, לנסות לתת עכשיו למחשב, לא רק לתת תשובות, לא רק לתת שפות, אלא לרדת רמה אחת למטה. ואני חושב שבשתי המערכות, גם האנושית וגם המחשובית, אלה שאלות מעניינות, שבסופו של דבר מגיעות לשאלות התודעה, ועליה אין לי תשובה. תראו, זה ווטסון, וזה מכונה מדהימה. הדבר המדהים בווטסון, שואלים אותי למה אני מציג מחשב גדול של IBM בכנס רובוטיקה, כי הדור הבא של ווטסון לא רק שהוא יותר קטן ויותר קל וניתן לשלב אותו ברובוטים, אלא הדור הבא של ווטסון הוא גם נותן שירותי API לאפליקציות בסמארטפון. רובוט, יש לו המון כישורים של לזוז, לדבר, לרקוד, דברים מהסוג הזה, אבל רובוט גם צריך יכולת חישוב ויכולת עיבוד נתונים. עכשיו תארו לעצמכם שכל רובוט קטן וכל סמארטפון למעשה משתמש במוח מרכזי מהסוג הזה, של בינה מלאכותית בעוצמה של מחשב על מהסוג הזה. אני חושב שזה הדור הבא של רובוטים. רובוטים שהם לא רק עושים את הריקוד היפה שלהם איפה שזה לא יהיה, אלא רובוטים שהם מחוברים, ולא סתם מחוברים, מחוברים לסוג של בינה מלאכותית, ואני מסוגל באפליקציית בישול פה, או סתם ברובוט שעושה שטויות, להתייעץ במישהו באמת חכם. זה הכיוון שאנחנו הולכים אליו. אתם תרשו לי, למרות שהזמן הוא מאוד קצר, מכיוון שאני מדבר יותר על תחושות והרגשות, לשתף אתכם בתחושות והרגשות על רובוטים, אפילו דרך כמה סרטונים קטנים, ואותי מעניין לדעת לא מה הביצועים של הרובוט הבא, אלא מה אתם מרגישים כשאתם רואים את הרובוט הבא. אנחנו נצליח. אפשר גם את הווליום טיפה לעלות. אתם רואים את הרובוט? לא, לא עליו אני מדבר. הרובוט השני שיופיע תכף.
הרבות, מחזיק את הכדור פינג פונג ומאזן אותו על המטה, אני כמעט בוכה. אשאיר אתכם לראות את המשך הסרט לבד בבית. יש טוויסט בעלילה. תסתכלו על זה לבד. עבורי, המחשבה הכי מעניינת פה הייתה, מה יקרה כשאני אלביש את הזרוע הזאת על ווטסון? הרי תראו מה אנחנו עושים. אנחנו בונים רובוטים, אנחנו חסרי סבלנות. אנחנו רוצים לנצח בשח, בונים תוכנה לשח. רוצים לשחק פינג פונג, בונים לפינג פונג. אין לנו סבלנות לגדל רובוט 20 שנה. אין לנו סבלנות לכתוב את הקור, מערכת רגשות, מערכת תפיסות עולם, מערכת לימוד, ועליה להלביש את הזרוע הזאת. מה יקרה ביום שאנחנו נקדיש את הזמן ונלביש את הזרוע הזאת על מחשב כמו ווטסון? או ניתן לווטסון להתפתח 10 שנים ונלביש עליו. אני רוצה לראות לכם עוד סרט על רובוטים, ומעניין אם אתם תרגישו כמוני שגם הסרט הזה הוא על רובוטים ואני אעשה את הקישור. קוקה, קוקה זה הרובוט. I'm a ladies. All my ladies in the house. Twerk it. ג'ינס, קסטרו. גם אתם חשבתם שזה הסרט על רובוטים? הרגשתם את זה? אני ממש חושב שזה הסרט על רובוטים. אני חושב שקודם כל ראינו רובוט מדהים, ביצועים מדהימים. שימו לב כמה סרבו מוטורס, ממש ביצועים מדהימים. אבל אתם יודעים מי הרובוטים האמיתיים בסרט הזה? אנחנו. אנחנו פשוט רובוטים. רובוטים שמתוכנתים להגיב לרמה הזאת הכי טוב שאפשר, הכי נכון שאפשר. חונכנו 4 ביליון שנה. אם האבא של אבא של אבא שלנו לא היה מגיב כמו שאנחנו הגבנו לדבר הזה, אתם לא הייתם פה. אתם מבינים את זה? אתם מבינים שבגלל שאנחנו הסיבה שאתם פה היום היא שמישהו אצלכם, לשמחתנו, הגיב לזה, תוכנת לזה. גם אנחנו רובוטים, ואני חושב שהמשחק הזה הוא מעניין. אם כבר נגענו בנושא הזה של אנשים ורובוטים, בואו נחבר את זה כבר לגמרי ביחד. בצד שמאל זה מה שמבטיחים לנו, וכבר לא חסר במאמרים על מערכות יחסים עם רובוטים, סקס עם רובוטים, נישואים עם רובוטים. בצד ימין זה מצב התעשייה כרגע, די דוחה, תשאלו אותי, אבל זה מצב התעשייה כרגע. אבל זה לא פער גדול. מה זה הפער הזה? זה לא פער גדול. וזה כבר אפשר לקנות ב-$1,000, את הרובוט הזה בצד ימין. לרובוט הזה יש 6 מצבי הפעלה, שקט, יש לו 6 מצבי הפעלה. זה הגרסה הנשית של הרובוט הזה, קוראים לה רוקסי, יש לה 3 מנועים, לא ניכנס כרגע לנתונים איפה ומה, אבל יש גם גרסה גברית של הרובוט הזה, בן זוג של רוקסי, ולצער יש לו רק מנוע אחד. תראו, אנחנו נמצאים לדעתי בנקודה מרגשת ומרתקת.
הסיליקון נעשה יותר ויותר חכם, ואני לא מתבייש לומר את המילה חכם, הסיליקון נעשה יותר ויותר חכם. יש דברים, אני מכיר אנשים שכבר היום הסיליקון יותר חכם מהם בכל, וגם אני מודה ובאמת שהסיליקון בדברים מסוים, נגיד אם אני רוצה להטיס מטוס, אני מעדיף שסיליקון יעשה את זה. אם אני רוצה לשחק פינג פונג, סיליקון. שח, פינג, סיליקון. בקרוב רופא, סיליקון. זאת אומרת, היחידים שלא הצלחתי כל כך מהר להחליף אותם זה עורכי הדין. הם יחסית יראה לי ישרדו עוד הרבה זמן. אבל השילוב של שני הדברים האלה, של הסיליקון שנעשה חכם יותר, והקרבון שנעשה חשוף יותר, זו השאלה שאני רוצה לשאול אתכם היום, לאן זה לוקח אותנו? לאן זה מוביל? ותרשו לי לספר לכם ארבעה סיפורים של החיבור של בין הסיליקון לבין הקרבון, ולראות לכם את המקומות שבהם נעשים האינטרפייסים. הרמה הראשונה, אני למעשה יוצר מחשבים, ננו-רובוטים קטנים, שערים לוגיים. אני יכול בכפית מים להכניס 3 ביליון מחשבים כאלה, ולבלוע אותם. ולייצר אינטרפייס, אני יש לי תחסית לתת לכם, אנחנו בקרוב נתחבר לאינטרנט מבפנים. זאת אומרת, הרובוט הביולוגי יתחבר לרשת הגדולה באמצעות ננו-רובוטים קטנים שישבו בתוך הגוף אצלנו, יתחבר לאינטרנט מבפנים. כבר היום מחברים איברים מסוימים לאינטרנט, אני יכול לחבר לב, אני יכול לחבר משאבת אינסולין, אני יכול לחבר איברים אחרים, אבל אנחנו הולכים לרמת הננו, בבר אילן, בוויצמן, תסתכלו במעבדות, מייצרים כבר ננו-רובוטים ו-DNA קומפיוטרס קטנטנים, ברמה של מיליונים אני מכניס לטיפת מים, והם עובדים אצלי בתוך הגוף. עכשיו, הם מחשבים מאוד מאוד חלשים. מחשב כזה יכול לבצע כמה שערי ננד בקושי, אבל בקהל הזה יושבים מספיק אנשים שיודעים מה אפשר לעשות עם שער ננד. תנו לי שער ננד, איך אמר הרוקלייטס האפל? תנו לי שער ננד אחד וערים את כל היקום על הצידה. סיפור מספר 2, אנחנו מחברים את הפלטפורמות ברמת הנוירונים. מספר מעבדות בעולם היום שעובדות על חיבור בין נוירון לבין טרנזיסטור. החיבור בין נוירון לבין טרנזיסטור יאפשרו לבצע פעילות read ו-write למוח האנושי. read ו-write. אני יכולה לקרוא אינפורמציה מהמוח, אני יכולה לכתוב אינפורמציה למוח. שלבים ראשוניים, זה עוד לא ממש עובד פרקטי, אבל אנחנו עובדים על אינטרפייסים מהסוג הזה, אנחנו משלבים את הפלטפורמות. ולכן אגב אני חושב שבאפיקים האלה, האלקטרוני והביולוגי יתחברו ביחד. סיפור מספר 3, אנחנו מפתחים היום מודלים באותם מעבדות של IBM שפיתחו את ווטסון יחד עם דרפה, מפתחים היום מודלים סיליקוניים מחשוביים לחלוטין, שהכל שם זה מחשב וסיליקון, אבל שמבצעים אמולציה, סימולציה לרשתות נוירונים, ומאפשרים לי להעביר את המודלים החישוביים שאני מכיר מהמוח, למעשה לתוך המחשב האלקטרוני. אני חושב שזה כיוון שמאוד יחבר את שתי הפלטפורמות האלה. סיפור מספר 4, סיפור מדהים בפני עצמו, היכול שלי לייצר רקמות, שהן רקמות ביולוגיות, חיות ואלקטרוניות בעת ובעונה אחת. לא יודע מתי פעם אחרונה ראיתם צ'יפ כזה, הצ'יפ הזה זה רקמה אנושית חיה, רקמה חיה, שיש לה חיבורים אלקטרוניים משני הצדדים, ואני למעשה, אפשר לקרוא לזה סייבורג פלאש, אני מסוגל היום בתוך הרקמה הזאת לבצע עבודה, ויש לי צ'יפ שהוא חציו ביולוגי, חציו זה. יש לזה אפליקציה, אני מצליח להעביר חוטים ננו זעירים כאלה, בתוך רמת הרקמה, ולמעשה לבצע אינטרפייס ברמת הרקמה בין מוליכים אלקטרונים, אינפוטים ואוטפוטים ולבין הרקמה עצמה. אני רוצה לספר לכם על יישום אחד מעניין. אם אני מצליח להשתיל את החוטים האלה ברמת הרשתית, אני מסוגל לראות את העולם ולתרגם את זה לתמונה מסוימת עוד לפני שאני מעביר את האינפורמציה למוח. זאת אומרת, אני יושב פה וקולט את העולם דרך הרשתית שלכם ומעביר את זה ישר לעולם הממוחשב, לאינטרנט. אנחנו הולכים לאכול אינטרנט, להקרין אינטרנט, מחוברים לאינטרנט, אנחנו הולכים לעשות אינטגרציה מלאה עם הדברים האלה. אז ארבעת הסיפורים האלה מחזקים לי את ההרגשה שהסיליקון נעשה חכם, הקרבון נעשה חשוף יותר, ואמר את זה אני חושב הכי טוב מכולם, קרג ונטר. כולם שמעו שקרג ונטר יצר חיים לחוטיים, לקח הרבה כימיקלים ויצר חיידק חדש, מי שלא כדאי שיתעדכן, אבל קרג ונטר אמר משפט שלדעתי הוא מדהים. The digital and the biological worlds are now becoming interchangeable. Interchangeable זה הרבה יותר חמור מ-interface. אני יכול לכתוב קוד במערכת הדיגיטלית, לכתוב קוד במערכת הביולוגית, הם interchangeable. אני אריץ אפליקציה פה ושם, המוח ירוץ פה, המוח ירוץ שם, interchangeable. בחיבור הזה של human-robo hybrid,
אני חושב שאנחנו הולכים לראות את הדברים הבאים. אנחנו נראה בצורה ברורה enhancing של המיינד שלנו, enhancing של הוויז'ן, enhancing של המאסלס שלנו, enhancing, היכולת להדפיס איברים, היכולת לטפל ברמת התאים, להצעיר תאים, לשפר תאים, לטפל בדברים ברמה הפנימית שלנו, ושוב, כמו שאמרתי, היכולת להתחבר לאינטרנט מבפנים, ובלי להתבייש, נגיד גם היכולת לעשות צעירים יותר, על ידי זה שאנחנו נפעיל מנגנוני תיקון וחשיבה וזה בתוך הגוף שלנו עצמו, בהייבריד הזה. ואז אני מגיע לנקודה, כמעט נסיים איתה, עם הנקודה שבה התחלתי. אתם מכירים את ה-I-Think הזה של דרווין. זה אחד, לדעתי, הציורים הגרפיים הכי מדהימים שהאנושות יצרה במאה השנים האחרונות. דרווין, שבא לפתח את תיאוריות האבולוציה של התיאוריות, את הברירה הטבעית, התחיל בסרטוט הזה, והתחיל באמירה הכל כך צנועה הזאת, I-Think, שזה מדהים בעיניי. ואז הוא לקח ותיאר את האב הקדמון באחד, ואת ההתפצלויות ל-A, B, C ו-D, ומשם התחיל לפתח את הדברים שלו. כולנו יודעים, אגב, שהוא כתב והגה את התורה שלו הרבה שנים לפני שהוא העז לפרסם אותה, ואני חושב שאנחנו עומדים, כשאנחנו מפנימים את זה ומפנימים את מהירות וקצב השינויים באינטגרציה האנושית-רובוטית, אני חושב שאנחנו עומדים בפני פיצול, והרבה פיצולים. האנושות לא תמשיך כמין אנושי אחד, והשאלה שאני שואל את עצמי היא, מהו נהר האבולוציה, מהו נחל האבולוציה, מה יהיה קו פרשת המים שעליו יהיו הפירודים הבאים. מי שמכיר את נחל אורן, יצאו עכשיו איזה כמה מחקרים מעניינים בתחום הזה לאחרונה, איזו חוקרת ישראלית, נחל אורן נקרא נחל האבולוציה. יש לו מדרון דרומי ומדרון צפוני. קוצן, איזשהו מחרסם, התיישב במדרון הדרומי לפני הרבה שנים, ולאורך הנחל הזה, בהפרש של 200 מטר, על הנחל, בהפרש של 200 מטר, נוצרו שתי, מאותה האוכלוסייה הראשונה שהגיעה של הקוצן, המחרסם, בכיוון שהמדרון האחד הוא מלא בשמש, מדרון שני הוא אין בו שמש, והאקולוגיה היא שונה בשני המדרונים האלה, על הנחל הזה, במרחק של 200 מטר, נוצרו שתי אוכלוסיות של קוצנים, שחיות ולא מתרבות, הם שני מינים נפרדים שונים היום. ויש על זה הרבה מאוד מחקרים, איך אפשר שאוכלוסייה שנמצאת ביחד תתפצל. ולמה אני מספר את הסיפור הזה? כי אני שואל את עצמי את השאלה הזאת, אם אני צופה שהמין האנושי הולך להתפצל סביב טכנולוגיה, אני שואל את עצמי, מה יהיה נהר האבולוציה? מה יהיה הנחל? מה יהיה הקו שבר הזה, שמי שנמצא בצד ימין יש לו שמש יותר, מי שנמצא בצד שמאל יש לו שמש פחות, ולכן ייווצרו פה פתאום שני מינים שונים. ויש לי תשובה לא נעימה לזה. היא קצת חורגת מהכנס הזה, אבל אני רוצה לשים אותה פה, כי אני חושב שזה חשוב. אני חושב שנהר האבולוציה, נחל האבולוציה, למין האנושי, בעשרות שנים הקרובות, הולך להיות כסף. מי שתהיה לו גישה למשאבים ולטכנולוגיה, ידפיס לעצמו כליה, ישתכלל, יעשה לעצמו enhancement למוח, יחיה הרבה שנים, יצעיר את עצמו, יעשה לעצמו stem cell therapy, ומי שנמצא בצד השני של הנהר הזה ואין לו את הגישה, לא יעשה את הדברים האלה, ועל די כך ניצור מינים שונים. הנהר הזה שאתם רואים פה זה מדד הג'יני העולמי, למעשה משנת 1950. בעיית הצדק החברתי לא התחילה ברוטשילד או בתחריר או באוקיפי וול סטריט לפני שנתיים. במשך 250 שנה, בעצם מ-1850, כשמודדים את מדד הג'יני, מדד אי השוויון באוכלוסייה, במשך 200 ומשהו שנים, הג'יני הולך ועולה וקובע שיאים. אי השוויון גדל 200 ומשהו שנים. אני חושב שזה ממש לא מקרה שבמקביל להתפרצות הטכנולוגית, אי השוויון הולך וגדל. אני חושב שזה נהר האבולוציה שלנו, ואני חושב שעל הנושא הזה, ומי שעוסק ברובוטיקה ומי שעוסק בקדמה, אני חושב שצריך להיות מאוד מאוד רגיש לנקודה הזאת, ולראות את החיבור המאוד ברור. כשהייתי יותר צעיר ותמים, חשבתי שטכנולוגיה סוגרת פערים. היום אני חושב שטכנולוגיה מגדילה פערים. מי שיש לו גישה ראשונה וטובה יותר לטכנולוגיה, פותח פער בלתי נסגר. וזה נהר האבולוציה שלנו, וזה איזושהי מחשבה שהייתי שמח שניקח את האחריות עליה. לסכם את המחשבות שלי, וזה רק מחשבות, הייתי רוצה לומר לכם את הדברים הבאים. אחד, אנחנו רובוטים, ביולוגים. הרובוטים האלקטרונים מתפתחים בצורה מדהימה ומהירה בשנים האחרונות. אנחנו הולכים לבצע לא מלחמה ביניהם, אלא אינטגרציה של שתי הפלטפורמות, בין הביולוגיה לבין האלקטרוניקה. אנחנו נראה בקרוב הייברידים. המחשוב הלביש זה רק ההתחלה של ההתחלה. לשים על עצמי גוגל גלאס, עוד לא עשיתי שום דבר.
כשאני אחבר את הגוגל גלאס ברמת הנוירונים וברמת העצבים של הראייה, אז נתחיל לדבר. אנחנו נראה בקרוב הייברידים של הפלטפורמות האלה. והנקודה האחרונה שדיברתי עליה, resources and access to technology are the 21st century evolution river. תודה לכם. עד, איציק, אם תרשה לי, ממש אם תרשה לי, אתם יכולים להפסיק, אם הקהל ירצה, נפסיק את הסרטון, אבל עד שאיציק עולה, יש פה סרטון, אני חושב שהוא מרגש ומלבב, הוא כמה דקות, הוא רק מעביר שוב את התחושות, אני חושב שיש שווה להתעכב עליו. אז ברשותכם, רק את הסרטון הזה. מה שמעניין בסרטון הזה, עכשיו אתם תראו אותו, זה שהוא לא מציג שום התפתחות ברובוטיקה, הוא יותר מציג התפתחות בגרפיקה ממוחשבת. זה סרטון שפותח כדמו להראות כמה על PS3, על פלטפורמת משחק, אפשר לבצע גרפיקה ממוחשבת. אז הקדמה שאתם תראו בסרטון הזה, זה אנימציה וגרפיקה ממוחשבת על PS3, אבל בואו נראה את הסרטון עצמו, הוא נקרא קארה. Can you hear me? Yes. ID. KPC 897504C. Can you move your head? Your eyes now. Cervical and optical animation checked. Now give me your initialization text. Hello. I'm a third generation AX400 android. I can look after your house, do the cooking, mind the kids. I organize your appointments. I speak 300 languages and I am entirely at your disposal as a sexual partner. No need to feed me or recharge me. I'm equipped with a quantic battery that makes me autonomous for 173 years. Do you want to give me a name? Yeah. From now on, your name is Kara. My name is Kara. Initialization and memorization checked. Now, can you move your arms? Upper limb connection checked. Now say something in German. Ich bin ein AX400 Android dritter Generation, erschaffen als ihr persönlicher Assistent und intimer Beziehungspartner. Say it in French. Je suis un androïde de troisième génération AX400, conçu pour être votre assistante personnelle et votre partenaire intime. Okay, now sing something in Japanese. Sakura, Sakura, Yayoi no sora wa miwatasu kagi. Multilingual verbal expression checked. Go ahead, take a few steps. Locomotion checked. Great, you're ready for work, honey. What's going to happen to me now? I'll reinitialize you and send you to a store to be sold. Sold? I'm a sort of merchandise. Is that right? Yeah, of course you're merchandise, baby. I mean, you're a computer with arms and legs and capable of doing all sorts of things. And you're worth a fortune. Oh, I see. I thought... You thought? What did you think? I thought... I was alive. Shit, what is this crap? That's not part of the protocol. More memory components going off the rails. Okay, recording. Defective model. Disassemble and check the required components. You're disassembling me, but why? You're not supposed to think that sort of stuff. You're not supposed to think at all, period. You must have a defective piece or a software problem somewhere. No, I feel perfectly fine, I assure you. Everything is all right.
I answered all the tests correctly, didn't I? Yeah, but your behavior is non-standard. Please, I'm begging you, please don't disassemble me. I'm sorry, honey, but defective models have to be eliminated. That's my job. If a client comes back with a complaint, I'm going to have some explaining to do. I won't cause any problems, I promise. I'll do everything I'm asked to. I won't say another word. I won't think anymore. But I've only just been born. You can't kill me yet. Stop, will you please stop? I'm scared. I want to live. I'm begging you. תחפשו את זה באינטרנט, תראו איך זה נגמר. תודה רבה לכם.